אני נולדתי בשטחים ועברתי מסיבות אישיות לשטח ישראל יחד עם קרובי משפחה. התגוררתי בחיפה. כשהתגוררתי בחיפה ראיתי זה לא זה משהו, חיפשתי לעבוד, להתפרנס בכבוד, לחיות בשקט את החיים שלי וזה, אבל לצערי המשפחה לא נתנו לי מנוחה. כל הזמן לכל מיני תרבות רע. לצערי הם משפחה ערבים ויורידו אותי לכל מיני דברים שהשם ירחם, ובסופו של דבר הגעתי למצב רק לבית סוהר, לכלא. הגעתי לכלא בית סוהר. כשהגעתי לבית סוהר היו איתי כל מיני הרבה יהודים וזה, אתה יודע, יושבים פה מדברים למה באת בית סוהר, כל מיני דברים, זה, תומכים, עוזרים בי, הכל. אז שואלים אותי, משך הזמן, אתה יודע, משך הזמן שאתה מדבר איתם, יושב איתם והכל טוב ויפה וזה, שואלים אותי, אומרים לי, יש לך משהו מיוחד, לא יודע, משהו מיוחד בך, כאילו לא מהעולם ההוא שאתה באת ממנו, כאילו, יש משהו לא בסדר, כאילו, משהו לא איתך, לא יודע, משהו לא בסדר. איך קוראים לך, איפה גרת, מי היית חי, מי זה, התחלתי לספר להם, הייתי משפחה, באתי למשפחה, קרובי משפחה, וגרתי בחיפה שם וזה, בתוצאה מכך נכנסתי לכלא, יורידו אותי לתרבות רע, כל מיני דברים וזה, אכלתי את עצמי. אחרי מכן, כשנכנסתי לבית סוהר וזה, התחילו כל מיני חברים, תמכו בי באמת, הרבה המון יהודים תמכו בי ועזרו לי. אמרו לי, יש לך ניצוץ של משהו, של יהודי, משהו בך, משהו לא מהעולם ההוא, שאתה שייך לו, כאילו שבאת ממנו. ואז אחרי מכן, אתה יודע, לאט התחילו להסביר לי, כאילו, אומרים לי, כל כך יניב, אתה יש לך נשמה טהורה וזה, כאילו, למה אתה לא תעבור של תהליך גיור וזה, אתה יודע, בהתחלה אני אמרתי להם, מה זה גיור, מה זה, זה היה סימן של השם יתברך, שלחים של השם, שהשם שלח אותם. בשם בחור הזה, לא רוצה להזכיר את השם שלו, אבל הוא גם בחור צדיק, באמת צדיק הבחור הזה, זה לא שוכח אותו, התחיל ללמד אותי, אומר לי, יניב, כדאי לך להתגייר, יש לך ניצוץ של יהודי, אתה בן אדם, חבל על הזמן, לא מעולם ההוא, לא מעולם של הגויים, לא מעולם ההוא. ואז, אתה יודע, התחיל לשיחות ככה, התחיל לשיחות פה ושם, איתו, דיבורים פה, ארוחה, אתה יודע, מניח תפילים, איך, סקרן, הייתי עומד בצד, סקרן ככה לדעת מה זה, מה מניח תפילים, מה זה. התחלתי להרגיש לאט משהו כאילו, משהו התכוון להסביר לי, כאילו, אתה לא מעולם ההוא בכלל, כאילו, איך הגעת לזה? אתה מבין? כאילו, שבאת מעולם ההוא בכלל, כאילו, לא זה מה שאני חושב עליך. לאט התחיל באמת הבן אדם הזה, התחיל להסביר לי מה זה יהדות, מה זה תורה, מה זה, מה זה עם נבחר, מה זה עם סגולה, השתבח שמולד, זכינו. טוב, לאט שבוע הראשון התחיל לחזק איתו, יסביר לי מה זה יהדות, מה זה, מה זה שבת, מה זה, דברים וזה. התחלתי לאט להכניס לראש, ללמוד עוד ממנו. התחלתי לשים כיפה, היה מניח תפילים, הייתי שם כיפה, רק לא הייתי נוגע בכלום, הייתי עומד בצד, מסתכל עליו, לומד, קורא, עושה כל מיני דברים, מתפלל וזה של הבוקר וזה. ואז אחרי מכן, אחרי לשבוע למחרת, בא אליו קרובה שלו, אני חושב, הקרובה שלו באה אליו, ושבא אליו לביקור, הוא גם נקלע לסיטואציה שיהיה בבית סוהר וזה, נכנס לבית סוהר וזה. אז שנקלע למצב הזה, גם קרובה אחד מהמשפחה שלו יגיע אליו והביאה לו דברים וזה, לשבוע אחר, אז ביקש ממנו, אמר לה, אני רוצה, יש לי בחור פה בשם יניב, את האמת הוא נתן לי את השם הזה, יניב בן דוד, אומר לי, שם זה מתאים לך. אמר לה, יש לי חבר פה וזה, יש לו ניצוץ של יהודי הבחור הזה, אני חייב לחזק אותו, לתת לו בעזרת השם שבאמת יגיע לשלב של גיורים, יתגייר וזה, יש לו משהו מיוחד, הוא ירגיש משהו עליי, כאילו, וזה באמת ככה השיחה התחיל. הביקור השני שבא אליו, יביאה לי ציצית וכיפה. אז התחלתי לשים כיפה שבתוך החדר, ואז הגויים שעוברים מהפרוזדור וזה, התחיל כל מיני, כאילו, הנה, תראה, אתה לא מתבייש, אתה שם כיפה. התחלתי להגיד לעצמי, מה זה, בואינה, מה זה העם הזה, כאילו, מה עובר על אנשים? מה זה משנה, בן אדם מרגיש משהו מרגיש, התחלתי את הנשמה שלי, השתבח שמולד.
כמו שאמרו לה, הנשמה שלך הייתה בהר סיני, הנשמה חזרה לתקן, חזרה למסלול שלה, וזה אמת, זה אמת, השתבח שמו לעד, השתבח שמו לעד, גם אני מודה להשם יתברך, בחור, השתבח שמו לעד, אני מודה להשם יתברך, המון, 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 שבאמת יחזיר אותי בתשובה כמו שצריך. כשהתחלתי לשים כיפה וזה, התחיל כל מיני קשיים, ייסורים, כמה עברתי ייסורים בבית סוהר, כמה ייסורים, השם ירחם, אבל אמרתי, השם יתברך, הוא שולח עליי ייסורים, הוא רוצה לנסות אותי, הוא רוצה להעמיד אותי במבחנים וזה, אבל השתבח שמו לעד. חזק, הייתי חזק, נדבקתי ליהדות, נדבקתי לבתי כנסת, לשיעור תורה, להניח לאנשים תפילים, כמה אנשים, ציקיתי אנשים להניח תפילים, הייתי שמש, הגעתי למצב של להיות שמש בבית כנסת. שמש של בית כנסת, הגעתי למצב להיות שמש בבית כנסת. כן, להניח לאנשים תפילים, לזכות אותם, לתת להם שיעשו ברכה. יש איזה צדיק שם אצלנו בבית סוהר, והיה מביא לי לפני כניסת שבת, היה מביא לי כמה חבילות של ופלים, בסקוויטים, כל מיני דברים וזה, טעימים וזה, אמר לי, יניב כך, אבל תדאג שיעשו ברכה. אם לא, אומרים, כל אדם נהנה מהעולם, כאילו מועיל להשם יתברך. גוזל את השם יתברך, אם לא מברך, ואז זה אמת, הייתי נותן להם ודואג שיברכו קודם כל, שיפתח ויברך, זה היה לפני כניסת שבת. חוץ מהגויים שהתנכלו אליך, גם היהודים, ביניהם סגן מפקד, לא כל כך אהבו את השינוי. הסגן של המנהל של הבית סוהר. לא אהב את השינוי גם כן, הוא ביום של השחרור, אני יודע, בתוך תוכי, כאילו היה להם איזה שנאה כזה, והתנהגות כאילו לא מי יודע מה, לא הכי טוב. התנהגות כאילו שלו גם כן, היה עוקץ אותי כל מיני בשמות, כאילו בשם של הערבי שלי, היה עוקץ אותי בכל מיני שמות, והיה, אתה יודע, ואני מרגיש כאילו עוקץ, אבל אני הלכתי תמיד בקדושה שלי, הלכתי עם השם יתברך, תמיד, הייתי הולך עם ראש למעלה, בן של המלך הייתי הולך הלאה, לא הייתי דואג ממנו, נכון? חטפתי ייסורים המון עברתי ייסורים, אבל זה היה המבחנים שלי, זה היה השם יתברך, שלח לי הרבה דברים בשביל לנסות אותי, ואני אשתבח שמו לעד, אני מודה להשם יתברך, שאני עמדתי בניסיונות האלה, כמה רצו לדקור אותי, כמה רצו לעשות לי בעיות, צרות, המון, רצו לשפוך עליי גם כי רצו לשלוח לאנשים וזה, אבל השם יתברך אמר להם, זה עתיד הבן שלי, אף אחד לא ייגע בו. יש בו עליו השגחה פרטית מלמעלה מעלה. מה הוא ביקש ממך, הסגן מפקד? זה ביום השחרור, בא אליי הסגן של הבית סוהר, שעליתי לבית סוהר, שהלכתי לבית המשפט והיה לי קצת צרות בבית המשפט העליון, כשחזרתי בא קרא לי, אומר לי, לא זכית? טוב, אתה תלך בטח לכפר וזה, ירצחו אותך וזה. אמרת לו, מר הסגן, אני מכבד אותך, כאילו אין לי דברים, כאילו, yani לא בחדתי, תמיד, באמת לא בחדתי, תמיד הלכתי עם קדוש השם, תמיד בטחתי בהשם יתברך, תמיד היה לי איזה כוח עליון, השתבח שמו לעד, שאמרתי, יניב, תדבק בהשם יתברך, השם שולח לך ניסיונות, תדבק בהשם יתברך. ושיגיע יום של השחרור, כמעט הייתה לי איזו אינטואיציה כזו, שכאילו אני משוחרר, בצהריים, משהו כזה, אז הוא קרא לי בשעות הערב, בשעה 6, משהו כזה. בא המפקד אגף, בא אמר לי, יניב בוא רגע, באתי אליו, ניגשתי, אמר לי, תשמע, הסגן של המנהל רוצה לדבר איתך, בשם סלח השם שלו, הוא בדואי דרך אגב. טוב, שבאתי אליו וזה, אמר לי, יניב, לצערי, יגיע הפקודה של השחרור שלך, ואני חייב לשחרר אותך. אמרת לו, לאן אתה רוצה לשחרר אותי? הוא אומר לי, רוצה לשחרר אותך למחסום. אמרת לו למחסום. אתה בטוח? הוא אומר לי, כן, רוצה לשחרר אותך למחסום. איפה אני אשים אותך? אמרת לו, בסדר. הוא אומר לי, אבל יש לי משהו לבקש ממך. אמרת לו, מה אתה רוצה לבקש? הוא אומר לי, אבל אני לא אתן לך ללכת ככה. אמרת לו, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת לא תתן לי ללכת ככה? הוא אומר לי, היה לו איזה מספריים, אני חושב על יד השרחן שלו היה לו מספריים. התחיל, כאילו, הרגשתי איזה רעש כזה אצלו בידיים. הוא אומר לי, אני רוצה לגזול לך את הפאות. אמרת לו, אתה יכול לקחת ממני הכל, אתה יכול לרצח אותי, אתה יכול להרוג אותי חוץ מהפאות. הפאות האלה, אף אדם בעולם לא היה ולא נברא שיכול לגעת לי בפאות. אף אדם בעולם. והיה לי צמאות כזה, כאילו, השתבח שמו לעד, קיבלתי כוח עליון מלמעלה, ממנו יתברך. וזה הייתה המבחן האמיתי שלי. השם יתברך, העמיד אותי בניסיונות, השתבח שמו לעד, גיבור, עמדתי. אמרתי לו, גם על גופתי המתה, גם אתה יכול לרצוח אותי, אתה לא תיגע בפאות. אף אחד בעולם לא יכול לגעת לי בפאות. בקדושה שלי אף אחד לא יכול לקחת אותה.
אומר לי, אני לא רוצה שאחר כך יהיה בלגנים וזה וזה. אמרת לו, אם היה לך בלגנים, אתה יכול לפנות לכל מיני אנשים שבאמת, שעשו לי תוכנית רשע, במסגרת של אבי נועם, שיהיה בריא, השם מברך אותו, שתמך בי במשך 2-3 ככה, תמך בי ועשה לי תוכנית רשע ללכת לישיבה שם, להתחזק ולהתקרב להשם יתברך עוד ועוד ועוד. אז אמרת לו, אתה יכול לשלוח אותי לרשע במקום שתצלח אותי למחסום. את הפאות אתה לא יכול לגזור אותם. אומר לי, לא, אני חייב לגזור אותם. זה פיקוח נפש. אמרת לו, פיקוח נפש עם אדם שהוא אמור אותו, כאילו גוסס הבן אדם, ואתה חייב כאילו לעשות איזה משהו בשבילו, בשביל להציל אותו, וזה פיקוח נפש. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מה זה בשבילך העם היהודי? העם שלי, העם היהודי, עם סגולה, העם הנבחר. מה זה בשבילי? העם יהודי, עם נבחר, עם סגולה. זה תורת משה, תורת קודש קודשים, תורת האמת. זה. אני רוצה גם להסביר לכל עם ישראל, איך עם ישראל השתבח שמו לעד, אנשים צריכים להתחזק. השם יתברך, עשה איתי חסד. חסד רק ממנו יתברך. הלכתי, אמר הגר הזה ויתום, השם יתברך הוא גם דבוק לגרים ויתום. כמו שהגר אוהב אותו מכל הלב, עושה רצונו יתברך. אני עושה רצון השם יתברך, אני עושה רצונו מכל הלב שלי, באמונה שלמה, בנחת, עובד את השם בנחת, הכל כמו שצריך. תמיד אני הולך בדרך השם, השם עשה לי הרבה מבחנים, הרבה מחסומים. הלכתי בדרך עד הסוף איתו, השתבח שמו לעד, והיה ניסיון שלי במאוד, היה לו כואב. אחר כך באו, קבלו אותי למטה, הסוהרים, ויש יהודים, סוהרים יהודים, מה זה אנשים טהורים, הדמעות ירד להם. אמרו לי, יניב, איך אתה הולך ככה? אמרת להם, אני לא דואג, גם כי ילך בגיא צל מוות, לא יראה, השם איתי, אני לא פוחד. אם רוצים שירצחו אותי, הגויים שירצחו, אני הולך על קידוש השם. הגויים זה העם הפלסטיני? כן. תמיד אני הולכת על קידוש השם, אף אחד לא יכול לקחת לי את הקדושה. זה היה הדבר שהגעתי באמת, קבלו אותי ולקחו אותי, ויהודים שהם סוהרים בתוך הכלא, באמת. אני חייב בלי שמות לנקוט את השמות שלהם, יש 5 אנשים מתוך השירות בתי סוהר, באמת אנשים יהודים, רק יהודים באמת דאגו לי ועזור לי בכל מיני דרכים, אבל לפני השחרור באמת, כאילו עזרו לי בפחות או יותר פה ושם, דברים באמת עזרו ותמכו יהודים, וכאילו לא היה להם מחשבה אפילו לבוא להגיד להם רוצים לגזור לך את הקדושה, או לקחת לך כיפה, או ללכת את הציצית. אז גן זה עשה לי צמרמורת בלב. תבוא תהרוג אותי, תיקח לי את הקדושה, מה זאת אומרת? איפה אנחנו נראה אותך עוד כמה שנים? בעזרת השם, אחד הישיבות בירושלים, בעזרת השם, לעשות הרצאות ליהודים, לחזק את העם היהודי. רוצה להגיד לכל עם ישראל, איך, אני לא יודע איך, יהודים קדושים לא עושים את הרצון השם, אני רוצה שעם ישראל, כל עם ישראל שיחזור בתשובה בעזרת השם. 2 שבתות שומרים המשיח פה, המשיח פה דרך אגב, הוא צריך להתגלות, מתגלה 2 שבתות שומרים שבת, העם היהודי, המשיח פה, יהיה לנו גאולה, יהיה לנו נחת, לא יהיה איסורים, הכל יהיה בסדר. ואיסורים רציתי להגיד לגבי גם כן איסורים, יש הרבה יצר הרע, זה דור הזה, השם יתברך הוא יודע מה זה דור, זה דור קשה מאוד, חבל על הזמן, דור קשה מאוד, והשם יתברך הוא יודע, אבל אדם שחוזר בתשובה, צדיקים גמורים לא עומדים על ידו. צריך סך הכל לעשות רצון השם, ללכת בדרך השם, לא להתייאש, אפילו יש איסורים. אומר רבי אלעזר בן יעקב, אומר, כל השאוי בשלווה עיניו ובנותיו נמחלים לו. למה? אשרי אוהב השם יוכיח. השם שאוהב מישהו מדכא בו איסורים, מנקה אותו מאיסורים, אפילו לפעמים עושה איסורים, עושה לפעמים אפילו עובר איסורים, בשוגג, כאילו בלי כוונה, לא מתכוון לעשות את הדבר הזה, אבל השם מביא לו, מרוב שהוא אוהב אותו, אוהב לתת לו איסורים, לנקות אותו. לא בשביל ששונא אותו חס ושלום, אלא לנקות אותו. זה הדגל מאחוריו? זה הדגל שלך גם? כן, זה דגל שלי, זה העם שלי, זה האדם שלי, בטח. העם היהודי זה העם שלי. תמיד אני איתם. בטוב וברע, גם אם אני עושה רצון השם יתברך. אוהב לעשות לו נחת, קם בבוקר, לומד הגמרא, כמו בבא סאלי עליו השלום, זכר צדיק לברכה. היה לומד, היה עושה טבילה, קריאת השחר, לומד הגמרא, אחר כך מתחיל את התפילה. אני לומד את הגמרא, השתבח שמו לעד. אני עומד, למשל מה היית עושה בכלא? עכשיו אין לנו מקווה שם, מה היית עושה? היית פותח את הברז של המים קרים, ממש מים קרים, עושה כמו מים קרים, מתאר את הגוף. היית עושה ברכת השחר אחרי הדוש, מים קרים, לומד הגמרא, אני עומד ב18 רק אורות השתבח שמו לעד. איזה אורות אני רואה, לא יודע איך, אין אפילו, אפשר לתאר את הרגע הזה. אני עומד ב18 רק אורות השתבח שמו לעד. כמה ניסים, כמה חסד עשה איתי השם יתברך.
אני מודה להשם יתברך. שעמדתי שם במחסום, העיתונאי שם אומר לי, יעני והנה הם הפלסטינים, יתחילו הפלסטינים להתקרב אליי, אמרת לו אני לא דואג. אמרתי, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. תמיד הלכתי, אמרתי, שמע ישראל, בכל הלב שלי, שמע את זעקתי, השתבח שמו לעד. שלח לי פולי הצדיק הזה, איזה גיבור, איזה יהודי, זה יהודי. עצר בג'יפ, כנראה היה באיזה אירוע, היה ממשפחתי, אני חושב, משהו כזה. עכשיו, שעצר וראה את כל הבלגן הזה, תפילין שלי, אני דואג על התפילים, ואני רואה פלסטינים מתקרבים אליי, אני רואה יש לי את התפילים, ויש לי את הטלית וציצית, אני מפחד אפילו על התפילים ועל הטלית, מאשר על עצמי, אני לא דואג על עצמי, דואג חס ושלום יגעו לי בתפילים, יגעו משהו, אני יכול, לא יודע, באותו רגע זה יכול, חבל על הזמן, זה קדושת השם, קידוש השם, התפילים האלה מה היו נוגעים בהם, חס ושלום, זה יכול להתפתח, לא יודע איך להסביר את זה, זה יכול להביא להרבה צרות, המון, אשר לגעת בי ואשר בקדושה שלי, חס ושלום, בתפילים, תליד, שבא אליי, צועק, התפילין שלי ביד, תופס אותם בתיק, הייתה לי תיק כזה, תופס את הסידור, הכל בפנים, תליד, תפילים, יש תליד של שבת, יש דברים לימי חול, לשבת, דברים שהיו איתי בפנים, אני דואג עליהם שחס ושלום שלא אף אחד ייגע עליהם. עכשיו פתאום בא איזה ג'יפ עצר בצד בשם אחד פולי, גיבור הבן אדם הזה, ממש גיבור, יהודי קדוש, השם יתברך, אמר בתי משפט דוחים אותך, בית משפט העליון דוחה אותך, בית המחוזי דוחה אותך, כל אחד זורק אותך. חזרת מבית משפט העליון, בית המשפט המחוזי גם פעמיים, זה בית משפט העליון, זה מקום אחרון. חזרתי, נכנסתי לבית הכנסת, עמדתי מול הספר קודש, השתבח שמו לעד, אמרתי תודה אבא בשמיים, תודה על הטוב ועל הרע. אם זה רצונך ללכת לשם, למות על קידוש השם, אני מוכן למות. לא פחדתי, תמיד הלכתי בדרך השם יתברך. תמיד, חבל על הזמן, תמיד הלכתי בדרך השם יתברך. הודעתי להשם יתברך, אמרתי תודה אבא בשמיים, על כל מה שנתת לי. אם מה רצונך להניח תפילים שם, על יד הפלסטין אני אניח. וזה מה היה קורה בלילה והיה עולה השחר, הייתי מניח תפילים. הייתי עושה ברכת השחר, הייתי לומד. היה לי משניות, כל מיני ספר משניות, הייתי לומד. והייתי מתחיל את התפילה. הייתי מניח תפילים, אולי הייתי דואג. תמיד הלכתי בדרך השם. השם יתברך אמר, אתם דוחים אותו, אתם זורקים אותו, אבל אני לא מפקיר אותו. זה מה שרציתי להגיד לעם ישראל, שהשם יתברך לא מפקיר אף אחד, אף יהודי נשמה תורה לא מפקיר אותו. סך הכל השם יתברך, רק האדם שיעשה רצון השם יתברך, יחזור בתשובה, ינסה להתקרב, תפילים פה, מצווה פה, תהילים, שיעור תורה פה, קצת הגמרא פה, שם. השם יתברך, תאמין לי, תן פתח למחת, הוא יפתח לך עולמות. השם יחזק את כולם בעזרת השם, השם יחזיר כל עם ישראל בתשובה בעזרת השם, אמן.